טוב, חיים שלי. כמה אתה מדבר? יאללה, ביי, מאמי, אוהב אותה. ביי. עכשיו סיימתי, מה? שעה אתה מדבר, מה, מי זאת? מי זאת שאתה מדבר איתה כל כך הרבה? מה אכפת לך? נו, מי זאת? מה יש לך? אתה לא מכיר, נו. מה, אתה רציני? מי זאת, נו? חברה שלי. מה, איך קוראים לה, נו? אתה לא מכיר אבל. טוב, אתה רוצה תראי שאתה לא מכיר? כן, בוא נתערב, נו. בוא נתערב. איך קוראים לה, נו? שיר בתית, אתה מכיר? אתה מכיר שיר בתית? אתה רואה שאתה לא מכיר. אולי אתה מכיר אותה בשם המקוצר. שיר ביבו, משהו כזה קוראים. אני קורא לה שיר... מי? שיר ביבו. אוי, אחי, אני מרחם עליך. כמה זמן אתה איתה כבר? 5.5 חודש. אני מה זה אוהב את הילדה הזאת, אחי? אחי, יש כאן כלב. אבל בלבסתי אנה? אני לא צוחק איתך. שתתפסק גם עם חתול, מה אכפת לי? אני אוהב את הילדה הזאת. זה שום דבר לא יעזור. שמע, אני לא רוצה לצחצח, אני אוהב אותך, ואתה חשוב והכל, אבל שמעתי מבחוץ שבגדה לך עם 5 אנשים. כמה? 5 אנשים. מה אכפת לי, אחי? שתבגוד בי כמה שבא לה, אבל מטעויות לומדים, אני אוהב אותה. איזה טעויות? 5 טעויות היא עשתה. לא למדת מזה עוד? זהו, לא, זה כלום. טעויות, מה? 5 פעמים, מה טעויות? אני אוהב אותה, בסדר, היא תלמד ואתי... זה לא מספיק שהיא בגדה לך, זה לא מספיק שהיא בגדה לך עם 5 בני אדם שונים וגם בגדה לך עם כלב. זה לא מספיק לך? מה אכפת לי, אחי? אני אוהב אותה, אני לא... חוץ מזה, אתה לא תבין את האהבה שיש לי, אתה לא תבין. שמע, אחי, אני חושב שלה גם. מה? סתם אחי, בצחוק. וגם אם כן, מה אכפת לי, אחי? אני אוהב אותה, שום דבר לא יפה בינינו. זהו.